משרד סידור רכב. מחצבות בית אלפא, שלום. בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה, תנור גדול לבנר, ואש תמיד טבעה, בחלומות שבעה וערובה גבוהה. בבית חלומותיי, אשר בראש גבעה, אני תנור גדול לבנר, ואש תמיד טבעה. בבית חלומותיי שלי, אשר לבנר, אתמול בחמש אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. לא נעים לראות כאן סגור, זה לא כל כך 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 נעים לראות עוד כאן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד כאן סגור. שלום, שלום. צהריים, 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 משיח, משיח, משיח. אוי, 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 אוי.
יחכן לו, יחכן לו, בכל יום שיבוא, מחשבות על מה ואיך מתחיל לעשות חשבון על כן זה טוב ומה נחמד שיש כזה מקום kilu ahabatsinor sindorot orke aneg zedar kosheram mizmor min haberez lareg vigalu memetom mashva omeret lehmenegev negev mamiyom negev mamtera tale hasodi sodi mamtera ונגשם משמיים גשם